שלום לכולם, כאן עידו, והיום יש לי סיקור שנמצא חן בעיני חובבי סטיבן קינג. קראתי לו מזמן את הספר נוספרטו של ג'ו היל, ויש לי קצת מה לומר עליו. מה הקשר בין ג'ו היל לסטיבן קינג? מי שיודע לא לגלות, אני מבטיח בסוף הסיקור לתת את התשובה. הסיפור מתחיל עם ילדה בשם ויקטוריה קווין, שמוצאת באורח פלא את כל מה שההורים שלה מאבדים. חפצים, תמונה ישנה, מפתחות לאוטו, וכשהם שואלים אותה איפה היא מוצאת אותם, היא אומרת שהיא לא יודעת. אבל האמת היא שהיא מפחדת שלא יאמינו לה. לאט לאט היא מגלה שהיא יכולה למצוא גם דברים שהיא רוצה למצוא, ולפגוש אנשים שהיא רוצה לפגוש, ולא רק דברים שההורים שלה מאבדים. וכל זה בעזרת אופניים קטנים שאבא שלה קנה לה ליום הולדת. ורק בעזרתם היא מוצאת את השביל הזה, הגשר הישן הזה, שלוקח אותה בדיוק לאן שהיא רוצה להיות פה. ורק היא רואה אותו, רק היא יכולה להשתמש בו. למרות שרק לה יש את הגשר, בעולם של נוספרטו יש עוד אדם שמחזיק ביכולת מיוחדת לא פחות, חיי נצח. לדמות המסתורית הזאת קוראים צ'רלי מנקס, והוא שואב את חיי הנצח שלו מתוך הנאה של ילדים בתוך הדיסנילנד שהוא יצר במיוחד עבורם. את הילדים הוא אוסף ברכב רויס ישן משנת 1938, ולרכב יש את הסגולה לעבור מעולם המציאות לעולם הדמיון שנמצא בתוך הראש של מנקס, ושבו נמצא בעצם אותו דיסנילנד. כשוויקטוריה ומנקס נפגשים, היא היחידה שמצליחה להתחמק ממנו, אבל הם ייפגשו שוב, דור שלם מאוחר יותר, כשהוא יחטוף את הבן שלה, והיא תעשה הכל כדי להחזיר אותו מאותו קריסמסלנד. אני מאוד מאוד אהבתי את הספר, היו לי קצת ספקות לגביו בהתחלה כשהייתי בחנות, ראיתי את השם NOS4R2, לא אמר לי הרבה, אבל אמרתי, הסיפור נשמע לי מעניין, אני אקח אותו, ואני לא מתחרט על זה שלא שפטתי אותו לפי השם. ההתחלה שלו מצוינת, בניית העולם ממש טובה בהתחלה, ממש מרגישים כל צעד של ויקטוריה על הגשר, מרגישים כל נסיעה על האופניים, הדמויות מאוד מאוד עמוקות, קל מאוד לאהוב את המשפחה של ויקטוריה, קל מאוד לאהוב את הדמויות שמסביב, אפילו השרת בבית הספר באיזו סצנה מסוימת, אפילו שהוא ניצב, יש לו עומק. צ'רלי מנקס, אותו חוטף הילדים, עשוי היטב, מה הסיפור שלו, למה הוא נוסע באוטו הזה, למה הוא חוטף ילדים, מה הולך לו בראש כשהוא עושה את מה שהוא עושה, ואיך שהוא חושב שהוא הגיבור בסיפור, זה פשוט מדהים. ג'ו מצליח להעביר דרכו ביקורת חברתית, המונולוגים, הדיאלוגים עם הילדים, עם הדמויות שסובבות אותו, גם האמצע לא מאכזב, והתפאורה נשארת קלה לדמיון והזויה באותה נשימה, הדמויות רק משתפרות, הקשרים ביניהם, העומק של הסיפור, העלילה רק מתפתחת, ואז לקראת עמוד 400, העתה רצינית שבעצם יש את הבנייה מחדש של כל הספר, כי זה שלב כזה של מעבר, אנחנו בעצם גדלים עם ויקטוריה, וצ'רלי מנקס חווה עקבות, והוא צריך לגייס כוחות מחודשים עקב דברים שקרו בספר. האמצע בעצם סביר, אם ממש ממש אוהבים את הדמויות, כי הדמויות נשארות ברמה טובה, וממש כיף לקרוא את הדמויות. אני בגלל זה נשארתי לקרוא, ואני לא מתחרט על כך, כי הסוף פשוט מדהים. החלק האחרון של הספר, 200 עמודים אחרונים, האקשן חוזר, המטה חוזר, האימה חוזרת, האי-ודאות חוזרת, דמיון מטורף, עומק וסגירה מושלמת, סוף פשוט פיצוץ. הספר עצמו מאוד מפתיע, עם איורים פתאום וחידות, אני אראה לכם חלק, אני מקווה שאתם רואים, זה בעצם פרסומת לקריסמסלנד, צ'רלי מנסה לגייס עובדים שיעזרו לו בבנייה של הקריסמסלנד. פה זה בעצם חלק של התכתבות, זה כמו וואטסאפ. יש עוד הרבה איורים שכיף יותר לגלות תוך כדי העלילה, אז אני מאוד ממליץ על הספר, מאוד ממליץ שתקראו אותו. אם אתם אוהבים בניית עולם טובה, דמויות מאוד מעניינות, ובעצם ספר שלוקח את הדמיון ועושה איתו מה שהוא רוצה. אפשר באמת להיכנס לספר הזה ולא לצאת ממנו. בגלל שהאמצע קצת איטי והמשכתי לקרוא רק בגלל שמאוד מאוד אהבתי את הדמויות, אני נאלץ להוריד לנוספרטו ניקוד על זה, והספר מקבל 4 כוכבים מתוך 5, והוא מומלץ מאוד, במיוחד לחובבי סטיבן קינג. עכשיו, מה הקשר בין ג'ו היל לסטיבן קינג? ג'ו היל, סטיבן קינג. אז ג'ו היל הוא בעצם הבן של סטיבן קינג. הוא לא רצה איזשהו קשר עם סטיבן, הוא רוצה לבדוק אם הוא יכול לעמוד בכוחות עצמו, עם כותר משלו, ואני חושב שהוא עשה עבודה מצוינת. למי שאוהב גרפיק נובלס, אז יש גם גרפיק נובל נוספרטו, אני אוסיף את זה בפירוט. וזהו, טוב חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואני אשמח לשמוע מה חשבתם על דיסנילנד, ואם צפיתם את הסוף, ואנחנו נתראה בסיקור הבא. ביי ביי.